היי, בואו תחשבו רגע על הבית שלכם. כמה טלוויזיות יש בו? ומכשירים סלולריים? בטח גם טאבלט או שניים, וכמובן מכשירים ניידים. הבית הישראלי הממוצע צורך היום כמויות אדירות של מדיה מהאינטרנט ותכני וידאו באיכות HD. והכל צריך לעבור ברשת הווי-פיי הביתית. לא נשמע לכם עמוס קצת? הכל יתחיל לטוס עם הסופר ווי-פיי, הסטנדרט החדש של הרשת הביתית. קצב העברת המידע המהיר של נתב הסופר ווי-פיי מאפשר לכם לצפות בשידורי וידאו HD של תכנים ברשת במספר טלוויזיות בו זמנית, בצורה חלקה וללא הפרעות. 5 שידורי HD בו זמנית. אם הייתה לי כאן עוד טלוויזיה, הייתי מחבר גם אותה. החל מהיום, הסופר ווי-פיי הוא הסטנדרט החדש של הרשת האלחוטית. בתוך זמן קצר, יהיה בכל בית בישראל.